היום אנחנו הולכים להכין טוקבוקים! האוכל הרחוב הכל כך מפורסם בקוריאה זה בעצם עוגיות אורז חריפות. מנה שהיא קודם כל ללא גלוטן, אפשר לעשות אותה טבעונית, ודבר שלישי, בגרסה שלי היא כשרה. קודם כל, לפני שניגש למתכון, לא לשכוח להירשם לערוץ שלי, וכמובן גם תעקבו אחריי באינסטגרם, בפייסבוק ובטוויטר. אז יאללה, בואו נתחיל. אז למתכון הזה אתם תצטרכו כמה מרכיבים שהם קצת קשה השגה וכמה קלים. קודם כל, אצת קומבו. מוכרים את זה כמעט בכל מקום, במזרח מערב. את שלי אני קניתי בקוריאה, באי אודו. כמות ענקית ב-10,000 רון, זה בערך 30 שקל. זו אצה כל כך יפה, כל כך ריחנית, שאתם יכולים לראות המון המון מלח. כן, אצה שהיא בעצם תיתן לנו את המליחות למנה ומין טעם קצת של ים. מה שקוריאנים עושים בדרך כלל, הם משתמשים באנשובי. אנחנו לא הולכים להשתמש בזה בגלל שזה לא טבעוני ובשביל מה כאילו. בשביל הירקות, כרוב לבן. אנחנו לא נשתמש בכל הכמות הזאת, אנחנו נחתוך את זה. אני אוהבת להוסיף גם בצל, למרות שאני לא רואה את זה בדרך כלל, אבל בצל אני מאוד אוהבת. בצל ירוק, והחלק החשוב ביותר זה המחית צ'ילי, הגוצ'וצ'אנג, מה שכבר הראיתי לכם מתכון. אז אם אתם עדיין לא ראיתם את המתכון הזה, לכו אליו עכשיו, וכמובן תכינו את המחית הזאת, כי זו הדרך היחידה להשיג גוצ'וצ'אנג כשר. בעצם להכין אותו בבית, או לקנות אותו בבית חב"ד, רחוק, בקוריאה. ודבר שני, עוגיות אורז. זה לא באמת עוגיה, זה בסך הכל מעין פסטת אורז. זה עשוי מאורז ומים. אני אפרסם מתכון איך להכין את זה בבית, אפשר גם לקנות את זה. כמובן בלי כשרות, אבל זה תמיד טבעוני, כי זה בסך הכל אורז. אם אין לכם איך להשיג את זה, אז תחכו עוד קצת ואני אפרסם מתכון. זה כל מה שאתם צריכים, אז בואו נתחיל את העבודה. את המתכון הזה אנחנו הולכים לבשל במחבת. מצטערת שירד פה קצת הציפוי. אני צריכה מחבתות חדשות. אז מחבת, שהיא תהיה גדולה מספיק כדי להכיל את כל הכמות. למחבת אנחנו הולכים להוסיף 2.5 כוסות מים ואת האצה. זה בערך הכמות שאני הולכת לשים במרק. טוב, בזמן הזה אנחנו הולכים לתת לאצה להתבשל. היא הולכת לשחרר טעמים, משהו כמו 10-15 דקות. אתם כבר תראו, היא תתנפח ואחר כך אנחנו נוציא אותה. מאז שזה מתבשל, אנחנו הולכים להכין את כל הירקות. אז חתכתי את כל הירקות שלי. האמת שחתכתי הרבה יותר ממה שצריך. אני הולכת להשתמש בחצי מכמות הבצל וחצי מכמות הכרוב. את העוגיות אורז, בגלל שהן קפואות, שמתי אותן במים, רק כדי שהן בעצם יפשירו לי יותר מהר ויתבשלו יותר מהר. וההכנה האחרונה שלנו כרגע זה הגוצ'וצ'אנג. אנחנו הולכים להשתמש בכף גדולה של גוצ'וצ'אנג. אתם יכולים להשתמש ביותר או פחות, תלוי עד כמה אתם אוהבים חריף. אני אוהבת כף גדולה, גדושה, זה נראה לי לחלוטין מספיק. והאמת שאני לפעמים מוסיפה סוכר. למרות שיש בו גוצ'וצ'אנג סוכר, אני הולכת להוסיף סוכר כי אני אוהבת את הטוקבוקי קצת יותר מתקתק. זה לא חובה, זה אופציונלי. אבל מי שרוצה, מי שיותר אוהב מתוק באוכל שלו, שיוסיף. אני הולכת להוסיף כפית של סוכר. וכאן יש לנו את הסוכר והגוצ'וצ'אנג, אנחנו הולכים לערבב את זה. וזה בעצם הולך להיות הבסיס של הרוטב שלנו. עכשיו, אחרי שסיימנו את כל ההכנות, אנחנו יכולים ללכת חזרה לקיריים ולבשל את הכל. טוב, אז אנחנו הולכים להוציא עכשיו את כל האצה. אגב, זה אכיל, אבל אני לא סובלת את המרקם. עכשיו אנחנו הולכים להוסיף את כל הגוצ'וצ'אנג. וכמובן שאנחנו לא רוצים לבזבז, אז אנחנו מוסיפים ככה מים ואנחנו מגרדים את הכל. אחרי שכל הגוצ'וצ'אנג נמס לתוך המים, אנחנו הולכים להוסיף את הירקות שלנו. בצל, כרוב, בערך ככה, וכל החלקים הלבנים של הבצל ירוק.
הסיבה שאני מוסיפה את הירקות בהתחלה ורק אחר כך את העוגיות אורז, זה בגלל שעוגיות אורז מתבשלות נורא מהר והירקות משחררים הרבה מים. אז קודם כל ניתן לירקות קצת להתבשל, ואחר כך אחרי שהם שחררו את המים זה הכל להתבשל ביחד עם העוגיות אורז ויהיה מוכן בדיוק בזמן. מאוד חשוב כל הזמן לערבב ולערבב, כי זה שזה נטייה להידבק למטה ועל זה עלול להישרף. בינתיים אני הולכת לנשנש קצת אחמניה מעודה במולט בשווית אדומה. אם אתם רוצים מתכון, רק תבקשו. אחרי 5 דקות נראה שהירקות התרככו קצת, זה הזמן שלנו להוסיף את העוגיות אורז. עכשיו שזה כמעט מוכן, אפשר להנמיך את האש ולתת לזה לאט לאט לסיים את הבישול. תגידו לי חברים, אתם נהנים מהמתכונים שאני מפרסמת? ניסיתם משהו עד עכשיו? אני ממש אשמח לשמוע. אתם רואים איך כל הרוטב שלנו ככה נהיה יותר ויותר סמיך? העוגיות אורז משחררות את ה... אני חושבת שזה המילן וזה גורם להכל ככה להיות יותר סמיך. זה הזמן להוסיף את שאר הבצל הירוק. ונחשו מה? זה מוכן, יש לנו טוקבוקי וזה הזמן להעביר את זה לצלחת. טוב חברים, אז סיימנו את המנה שלנו וזה היה טוקבוקי, ותראו איך הוא יפהפה, כל כך אדום ומגרה. אני הולכת לאכול מזה עכשיו ולהגיד לכם איך זה יצא. זו המנה שהקוריאנים אוכלים ברחובות שלהם והם מתים על זה, וזה נורא טעים. זה נורא טעים, אתם לא מבינים אפילו כמה שזה טעים. ויאללה, בואו ניתם. אז ככה זה נראה. זה בדיוק. בדיוק כמו בקוריאה. זה כל כך טעים, זה כל כך חריף. זה מרגם פשוט טעים וכיפי ו... תקשיבו, זה כל כך טעים שאני מרגישה שאני בקוריאה ופשוט בא לי סוג'ו. ונחשו מה? אז תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, במתכון שלי לטוקבוקי טבעוני, כשר וללא גלוטן. אני ממש מקווה שתנסו את זה ושתתאמו את זה ותגידו לי אם זה יצא לכם טעים. אני מאוד מאוד מקווה שתאהבו את זה. בפעם הבאה אני הולכת ללמד אתכם איך להכין את הטוק, את העוגיות עצמה. אני הולכת ללמד אתכם איך להכין את זה במתכון הבא שלי. אז אל תדאגו אם כרגע אין לכם את זה בבית. אז נתראה בסרטון הבא. אשמח אם תירשמו לערוץ שלי, זה נורא חשוב לי. כדי להמשיך ולהכין סרטונים אני חייבת שיהיה לי כמה שיותר מנויים. וכמובן תעשו לי לייק, תגיבו, תשתפו עם חברים, מה שאתם רוצים, הכל מבורך. חולה עליכם, ביי!